לכל איש יש שם, שנתן לו עלה, שנתן לו אביב, ונתנו לו אביב ואימו. לכל איש יש שם, שנתנו לו... זה סיפור קשה. עכשיו זה פה אייטם קשה. זה אייטם שבו אני מתנגש בין... בין היותי בן לעם היהודי וציוני, לבין היותי... בן אדם. והסיפור הוא כזה, ארגון אלמגור, ארגון נפגעי הטרור, דורש להנציח יהודים בנפרד מערבים שנרצחו בידי יהודים, משום שבהר הרצל, באנדרטה שמנציחה, האנדרטה הממלכתית שמנציחה נרצחים, נגיד מופיע גם הילד... דוואבשה. לא דוואבשה, הבחור משואפת שנרצח. זה בושה שאני אפילו לא זוכר את שמו עכשיו, זה צריך לומר, שהנה. אבל אפשר לומר שאני גם לא זוכר הרבה... ובאמת השאלה, ואומר ארגון אלמגור, יש הבדל בין מי שנרצח כדי לערער על קיום המדינה, לבין מי שרצח אותו יהודי. גלית, אין הבדל? זה לא אותו דבר כמו שיש ארגונים שהורים של מחבלים שרצחו יהודים, והורים של נפגעי טרור יהודים מתחברים. זה משהו אחר לחלוטין, זה אנשים שהם קורבנות באותה מידה, זה ערבי, זה יהודי, שניהם קורבנות של טרור שלא עשו שום דבר. לא, טרור יהודי, לא, הטענה היא לא, היא לא ערבי שנרצח מטרור ערבי. מה שאני אומרת. אלא ערבי שנרצח על ידי יהודים. כן, כן. אתה בטח התכוונת למוחמד אבו חדר. מה, מוחמד אבו חדר? סליחה, אני מתנצל, שכחתי. כל בסדר. תשמע, בתור בן למשפחה שכולה, אני היום כאילו ישבתי וקראתי את הידיעה הזאת, ובאמת, הלב שלי איבד הרבה פעימות, כי במובן הזה, זה אנשים שנורים מהכאב והצער הכי עמוק שלהם. מצד שני, איך שאתה אומר, האנושיות שלנו שמדברת, ואני חושב שזה מעיד אלפי עדויות, יותר מכל דבר אחר, על מי אנחנו. עצם זה שאנחנו נמצאים בין לבין. שמעון, אומר יוסי צור, רגע, אני אתן לך לעזור לך. אני אומר שאני עדיין בדילמה וקשה לי עם הנושא הזה ברמה מאוד מאוד רצינית, אבל אני עדיין חושב שזה אותו דבר. יוסי צור, שבנו אסף נרצח במסעדה בחיפה ב-2003, אומר, מקסים, לצד השאלה מה מטרת ההנצחה, חייבים לשאול קודם מה מטרת הטרור. הוא אומר, יש פה... ומי החליט כן לשים אותם ביחד? המדינה. כן, כן, זו אחרי. מדינת ישראל החליטה... באינסטינקט שלי אומר, האינסטינקט שלי אומר כזה דבר. אני עושה בהפרדה, בסיבות אני מסכים עם מי שאומר שיש הבדל בין הטרור הזה לטרור אחר. אבל, אחרי שזה נרצח וזה נרצח, והם רוצים לעשות את ההנצחה הזאת, לא יודע, לא הייתי יוצא למאבק על זה. גם אני לא. לא יודע, אבל אני לא שמה, ברוך השם, אז אני לא יכול לדבר בשמה. דן אספקטור, תסכם את הדיון, וזה דיון קשה. יכול. אפשר להבין את המשפחות, אבל גם אפשר להבין את המדינה. ברגע שהבנתי שהם נלחמים גם על קורבן אחד שנרג בשוגג מאש צהל, זה אפילו לא מעשה טרור יהודי, זה פשוט בשוגג מאש צהל. הבנתי שאנשים האלה כל כך לא ניתנים לנחום, שהם חושבים באיזשהו מקום שהם יפרידו בין דם לדם, זה איכשהו ייתן להם נחמה על האבל שלהם. אני אתן לך דוגמה, דווקא זה שנהרג מאש צהל, הרי ברור שהוא לא נהרג מטרור. זה מה שאמרתי. והוא נכנס בתוך אנדרטה. ברגע שהבנתי שנלחמים גם עליו, שהוא יהיה מוקצה, הבנתי שהאבל שלהם כל כך גדול שכבר גובר.